אני... זה זמן קצר מאוד בשביל ככה אפילו לגעת מלמעלה בנושאים. אני אנסה בכל זאת להגיד איזה שתי תובנות עיקריות בהקשר הזה של האתגרים, בהקשר האקדמי של ישראל כמדינת לאום. שום היסטוריון מעמיק שעוסק בלאומים ולאומיות איננו יכול להיות מחויב פוליטית ללאומיות. לאומיות תובעת אמונה רבה מדי במה שבמובהק איננו כפי שהוא. כפי שאמר ארנסט רנן, חלק מקיומו של לאום הוא תפיסה שגויה של ההיסטוריה שלו. להיסטוריונים יש מחויבות לא לטעות, או לפחות לעשות מאמץ לא לטעות. למיטב הבנתי, חברות בארגון אירי לאומי מהפכני, או במפלגה הפרוטסטנטית בצפון אירלנד, כבר איננה מתיישבת יפה כל כך עם מחקר היסטורי. בדיוק כשם שלהיות ציוני איננו דבר המתיישב עם כתיבה היסטורית שקולה של ההיסטוריה של היהודים. מי כתב את הדבר הזה? אריק הובסבאום, אחד מהחוקרים הבולטים בהיסטוריה של הלאומיות, היסטוריון בפני עצמו מפורסם של המאה ה-20, והוא כותב את הדבר הזה, אני קורא שוב את המשפט המפתח, להיות ציוני איננו דבר המתיישב עם כתיבה היסטורית שקולה של ההיסטוריה של היהודים. עכשיו זה בעצם, אני מנסה ככה במילה אחת להגיד מה האתגר בזירה האקדמית לשימורה של ישראל כמדינת לאום, זה האתגר. שאנחנו מסתובבים בתוך אטמוספירה של להיות ציוני איננו מתיישב עם כתיבה שקולה של ההיסטוריה של היהודים. מי שציוני הוא כבר לא מספר את הסיפור כמו שצריך. זה האטמוספירה שאנחנו בתוכה בעולם, אבל להבותינו גם בישראל. עכשיו, מה שמפתיע בסיפור הזה, זה שהיינו מצפים שמי שכתב את זה, זה בטח איזה מישהו שהצורת החשיבה שלו, הגישה האקדמית שלו, היא גישה מאוד מאוד אובייקטיבית. היא גישה מאוד מאוד ניטרלית, שהוויכוח הזה, עד כמה החוקר אמור להיות מעורב בתוך תחומי מחקרו, עלתה וצצה בדיסציפלינות שונות, בהקשרים שונים, למשל, כאן בישראל הוויכוח המפורסם בשנות ה-50, בין גרשום שולם לברוך קורצווייל. עד כמה ההיסטוריון צריך להיות מרוחק או לא? שולם אפילו נמנע מלהגיע לוועדות של האום, למשלחות של האום שהגיעו לכאן, שהלכו דינור ופראבר וכל החוקרים הגדולים פה מאוניברסיטה העברית ניגשו, והוא אמר, אני כהיסטוריון צריך לשמור על ניטרליות, לא ניגש אפילו לזה. וקורצווייל תקף אותו אם היסטוריה יכולה להיות אובייקטיבית או לא. בסדר, אז יכול להיות, היינו מצפים שהובסבאום בוודאי הוא אחד כזה, שהוא ממגדל השן, הוא לא מתערב. אבל הובסבאום הזה הוא מראשי המפלגה הקומוניסטית באנגליה, יהודי כמובן, הם כבר כתבו גם על ההקשרים האלה, אבל, והוא לא רק שהוא ממובילי המפלגה הקומוניסטית בבריטניה, הוא היה חלק מצוות של ההיסטוריונים שעל יד המפלגה הקומוניסטית. במשך 10 שנים, היה חלק מהצוות הזה. עכשיו, הצוות הזה הפסיק לפעול בשנת 56. מה קרה ב-56? אחרי נאום חרושצ'וב היה לאינטלקטואלים איזושהי ציפייה שהנה אולי הגיע מנהיג אחר, כבר זה לא סטלין, יבוא משהו חדש. חודשים ספורים אחר כך חרושצ'וב פולש להונגריה, וזה קו שבר ביחסים של האינטלקטואלים המרקסיסטים במערב עם ברית המועצות. והם אומרים, עד כאן. ונסוגים, והפורום הזה של ההיסטוריונים שעל יד המפלגה הקומוניסטית בבריטניה נבלם. אבל מי נשאר? עדיין חבר הדוק של המפלגה, כמובן? ידידנו הובסבאום. אז זה הסחורה שאיתה אנחנו מתמודדים. זה הסביבה שבתוכה אנחנו מתארגנים. אז אני פותח בדבר הזה, כי זה הטעם, זה הריח של הסביבה שאיתה אנחנו מתעסקים. עכשיו, בהקשר הזה אני אומר, אני נכנסתי לתחום הזה לפני 10 שנים, התחלתי לכתוב דוקטורט שהוזכר כאן אצל ברוך זיסר. להפתעתי, אני ציפיתי שהתחום הזה יהיה תחום חרוש לעייפה. כשניגשתי לכתוב את הצעת המחקר, אמרתי, הרי ישראל זה נושא ליבה. זה לא נושא אזוטרי, זה נושא ליבה. הנושא הזה, זהותה של ישראל כמדינת לאום, או מדינה אזרחית, זה מה שמבחין פה בעומק, מעבר לשאלה של יהודה ושומרון, שנמצאת במשך עשרות שנים, עלתה כקו שבר בין ימין לשמאל. אבל ברמת העומק, אם הולכים צעד אחד פנימה, מה הוויכוח הבא? יוכרע לכאן או לכאן, הוויכוח על יהודה ושומרון. מה
שאלות הליבה שעומדות זה שאלת הזהות היהודית או הכללית של מדינת ישראל. אמרתי, בוודאי חרוש אין מה לומר בו יותר. להפתעתי גיליתי שהכתיבה בנושא הזה היא כתיבה מאוד מאוד מעטה ודלה. עכשיו, אני רוצה להסביר את מה שאני אומר, אני מצאת אותו פרופסור גביזון שכתבה לא מעט חיבורים בנושא הזה. יש כתיבה של משפטנים, דוגמת פרופסור גביזון, דוגמת פרופסור גנז ואחרים שכתבו על בית הזה מהסוגיות, מהזוויות המשפטיות שמאוד דורשות את ההתעסקות בדבר הזה. יש כתיבה, למשל, של יעקובסון ורובינשטיין שכתבו את הספר ישראל משפחת העמים סביב הנושא הזה. מבטאתי, אמרו בוא נשווה, נראה מה קורה בעולם, נראה מה קורה בישראל, נראה... כמו שהזמן נגמר, עוד לא התחלתי, אני עדיין במבואות. כשיהיה לך יותר ניסיון, אז... זה היה לי ככה לתפוס את הנקודה. טוב, זה בכנס הבא. בכל אופן, אז יש כתיבה מסוג הזה, הכתיבה של מדעי המדינה, בזווית של מדעי המדינה, הווה אומר לדון בסוגיות האלה מתוך הדיסציפלינה של מדעי המדינה, הווה אומר אריסטו, אפלטון, מקיאוולי, אובסלוק, רוסו, הגל, מיל וכן הלאה, בזוויות האלה של אנשי מדעי המדינה יש מעט מאוד כתיבה בישראל. הכתיבה קיימת, אבל היא מתחילה מאיפה? מנאו-מרקסיזם. זה ז'אנר שלם שקיים בישראל, של כתיבה נאו-מרקסיסטית בהקשר הזה, שפוסל את מדינת לאום מן היסוד. הזכרתי כאן את שולם. חנה ארנדט זוכה פה לעדנה מחודשת, סלחו לה על חוסר אהבת ישראל, והיא זוכה פה עכשיו לעדנה מחודשת, אבל זה רק אני אומר את זה כסימפטום. הכתיבה הנאו-מרקסיסטית בהקשר הזה היא מאוד מאוד רחבה בישראל. ואני לא אפרט. אז כיוון שזמני נורא קצר, אני אתייחס לשני תחומים, שני דיסציפלינות, ועל כל אחד מהם אני אגיד דבר אחד. נושא אחד זה הנושא של חקר הלאומיות, והנושא השני זה הנושא של פילוסופיה פוליטית. בהקשר של חקר הלאומיות, הדיסציפלינה השלטת מאז שנות ה-80 היא שהלאומיות היא דבר מודרני, המצאה של העת החדשה, ראשיתה או במהפכה הצרפתית או בריאקציה הגרמנית הספרדית למהפכה הצרפתית, הלאומיות היוונית, שנות ה-20 וכן הלאה, בלקן, המאה ה-19, זה המאה, אביב העמים, זה המאה של הלאומיות וזה ראשיתה של הלאומיות. הדיסציפלינה הזאת היא בעיניי, וזה כבר אני מקצר ואומר, הנה יחסי לעניין, לדעתי הדיסציפלינה הזאת לא רק שהיא שתולה על המים ואין לה אחיזה, אבל זה אני לא יכול לפרט כאן, לדעתי גם היא עד כדי כך ראועה שאין לה סיכוי לשרוד אקדמית. זו דעתי, היא לא תשרוד אקדמית. אני מצטט בכל זאת, תראו עד כמה הדברים הם זה. אנדרסון, שאולי המפורסם שבהם, הספר קהילות מדומיינות שמתאר את הדמיון שעל זה עומד הקהילה הלאומית המודרנית, ספר קלט, בעיקר בפקולטה למדעי החברה, הספר הזה, בפרקים הראשונים שלו, הוא מתאר איך כל הפרדיגמה הזאת, הוא בעצם בכלל לא מתעסק בעבר, הוא מתעסק מהמהפכה הצרפתית וקדימה, הוא אפילו לא הולך לבדוק מה היה לפני כן. אז אני לא אקרא את הציטוט, הוא מצטט מכלי שני את הייז ואת קון. מצטט את אבות המייסדים, שהוא אומר, אני אקרא בכל זאת, דומה הוא אומר, ראשית הלאומיות זה במהפכה הצרפתית, זה דומה ששום איש לא טען ברצינות נגד קביעה זו, פרט לאידיאולוגים חסידי לאומיות בארצות מסוימות. מי שכותב שהייתה לאומיות לפני המהפכה הצרפתית, בטח הוא זה חסיד לאומיות במהפכה... הדבר הזה הוא כל כך מופרך, והיום שאנחנו רואים מה סטיבן... עכשיו החוקרים שאני מזכיר עכשיו זה חוקרים שהתייחסו אל הנושא אחרי הכתיבה המודרניסטית, אחרי גלנר ואנדרסון ואובסבאום, כי מי שלפני כן זה לא חוכמה, אבל הלכו ובדקו תרבויות, כמו טאונסון שבדק את סין, כמו ברי קמפ שבדק את מצרים, כמו סטיבן גרוסבי שבדק את אדום ומואב וארם ותרבויות קדומות במזרח הקדום, וכולם אמרו יש לאומיות עתיקה, יש לאומיות עתיקה, הדבר הזה לא מחזיק מים, ולכן לדעתי זה גם לא יחזיק מעמד כאן, רק יש לנו פה נציגות בסיפור הזה שהספר Nations שיצא בקיץ על ידי פרופסור אזרגת בסיוע של יעקובסון מאוניברסיטת תל אביב וגם טוען את הטענה הזאת, הטענה הפשוטה והברורה שמי שלומד את ההיסטוריה במבט לא יורוצנטרי אלא מאוד רחב מבין את זה, הקשר בין תרבות לפוליטיקה הוא קשר יסודי מאז הקיום השבטי של בני אדם דרך הקיום של ממלכות קטנות, כשיש דווקא המבנה האימפריאלי הוא המבנה החריג.
דווקא הוא המבנה הכי גבוה הקיום של המדינה המודרנית. בכנס שנתתי בשנת שם הרצאה, בכנס של האגודה הישראלית למדע המדינה, שעברה, נתתי שם כותרת קצת פרובוקטיבית להרצאה, שקראתי לה הקהילה האזרחית או המדינה האזרחית כקהילה מדומיינת. והוא אומר, דווקא המדינה המודרנית, כשאנחנו מסתכלים במבט רחב על ההיסטוריה, דווקא המדינה המודרנית יש בה משהו שהוא חדש בתבנית שלו. הוא חדש במודל שלו, בזה שהוא מפריד, הוא מנסה להפריד, לעשות את המדינה ניטרלית ולנתק בין התרבות לבין בין התרבות לבין הפוליטיקה, זה לא הדבר היסודי. הנושא השני שאני אגיד אותו ממש במילה אחת, שזה הנושא של פילוסופיה פוליטית, אני אומר את זה במילה. תראו, הנושא של פילוסופיה פוליטית בישראל נמצא בוויכוח, כמו שאמרתי, יש שליטה חזקה, כתיבה מאוד סדורה, שיטתית, דיסציפלינרית בהקשר הזה של תפיסות נאו-מרקסיסטיות, אין זמן לזכור את זה. אני רוצה רק לחדד דבר אחד. חלק מקרב המאסף, שחלק מן החוקרים בישראל שמציגים קו שמרני ואומרים לא, יש לגיטימיות למדינת לאום, מגיעים למסקנה שמדינת הלאום לגיטימית ככל שימעטו הסממנים הציבוריים שלה. דוגמה הכי מובהקת שמי שכתב את זה בצורה מאוד ברורה זה גנץ. המדינת הלאום היא לגיטימית ככל שימעטו, זאת אומרת, כיוון שיש איזשהו אילוץ, אין לנו ברירה, אנחנו עומדים פה בפני מתקפה ביטחונית וכן, אין ברירה, אז אפשר שתתקיים מדינת לאום, אבל ככל שתהיה מצומצמת יותר, היא תהיה יותר לגיטימית. והטענה שאני ניסיתי לבסס היא טענה הפוכה. אני טוען שאם אנחנו ממעיטים את הסממנים והביטויים של מדינת הלאום עד למינימום, היא מאבדת את הלגיטימיות שלה. זאת אומרת, כל הבסיס לאפליה או לשונות, או להזדהות של המדינה עם קבוצה מסוימת, הבסיס מבחינת מדעי המדינה הוא רק במובן הזה שהמדינה באמת באה לבטא תרבות מסוימת, באה לבטא ערכים מסוימים, לתת להם נוכחות בפרסיה, לתת להם נוכחות בזירה הציבורית. במידה וזה לא קיים, מושמת הבסיס, מושמת היסוד ללגיטימיות של ישראל ושל כל מדינה כמדינת לאום. תודה רבה.